חבר'ה, סליחה שאני לא רואה אתכם, אבל עכשיו... היי, היום נראה לכם את הסליים, אוקיי? זה אחלה רעשימה. הוא נמתח טוב, הוא דביק, תכנת אותו רק היום. הוא גדול, והוא נעים למגע. כן, אז אני היום הולכת להראות לכם גם איך עושים את השני אורביזים האלו. טוב, אז פשוט צילמתי את הסרטון הזה כדי לדעת אם זה עובד לי כשאני מצלמת במצלמה הפוכה ושזה עליי, אוקיי? אז אני רק אראה לכם אותו איך אני צריכת איתו ואז אני אעזור אותי, אוקיי? או אני מפחדת את הוציאו שלא ילך לכי את הבית איך וואי, בבקשה, אל תדבק, בבקשה. אופק משה, מהי משה? זה כיף, האמת, לשחק בזה, הוא דביק אבל הוא לא נדבק, נדבק אותו קצת אחורה, אחד הסליים הטובים שהכנתי, יש לי להגיד, אוקיי? זה רעשים ממש טובים וכשעושים, מזיחים אותו, הוא נוזל פשוט משטח
מאי, תראה. מאי. מאי. טוב, אני אסתכל. הוא נמתח ברמות. יש לו פלוצים, הוא עושה פלוצים. נראה לכם. היו תביא כזה. אתם לא תוכלו, אתם לא תוכלו לשמוע. מאי, תראה, מאי, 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 תראה. אני יודעת אולי שאני אפסיק. כן, אז ביי.